עוד עבודה של שערים אבשר מקבוצת מנופי אבי, ורואים שוב פעם את הגימור של החברה שלנו. לא רואים שום כבלים, לא רואים צביעת קירות, רואים פינישים ברמות הכי גבוהות. שוב פעם, הנה העיניות גם מימין וגם משמאל לפי תקן 923-03 של מכון התקנים הישראלי. עבודה בגימור ברמה הכי גבוהה, בלי נקודות צבע, בלי טיפות, בלי לכלוכים, הכל ברמות הכי גבוהות. אנחנו שמים גם הקורות הקונזוליות שלנו, זה ST52, ועוד שאחרים נותנים קורות קונזוליות חלשות יותר. אנחנו עושים את הטוב ביותר עם מנוע טבול שמן, ושוב לא רואים שום כבלים ושום כלום, הכל ברמות הכי גבוהות, כמו שחברת שערים אבשר מקבוצת מנופי אבי יודעת לעשות. שערים אבשר, כי שערים זה רק שערים. חייגו עכשיו 24 שעות ביממה.